השבוע באה להתארח לוסי, בת 22, סטודנטית מצטיינת בטכניון. מצטיינת גם בשחייה, נגינה, צילום וקסמים. באה לירושלים לכנס בנושא פמיניזם ומגדר. היא ערבייה. גל הטרור לא נפסק. פיגוע דקירה בירושלים. על פי דיווחים מזירת הפיגוע, המחבלת בשנות ה-20 לחייה נמלטה מהמקום. היא לבושה בחיג'אב וג'ינס. אפשר להתקלח? היה לי יום ארוך. בטח, בטח, תרגישי חופשי. מה עושים? לא שמעת אותך. זה לא את החיים שלי, רצים בני שש. אני בגיל שש. אני בגיל שש. אני בגיל שמונה. לא, מה ככה בין שש לשמונה? לא מזמינים אותי לכדורגל. אני מזכירה לך שאתה איש מרץ. אבל... אתה סתם קופץ למסקנון. כמה היגיון? למה שמחבלת תפתח פרופיל בקאוץ' סרפר? למה? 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 משטרה, אני מחבלת. מחבלת טוב. אדוני, תמתין בבקשה. אני מעבירה אותך לקצין ימ"מ ראשי. תודה. משטרת ישראל, שלום. שיחתך חשובה לנו. נציגינו מטפלים בפשיעה קודמת. אנא המתן, ושיחתך תענה בהקדם. מיקומך בתור הוא 2300. טוב, מאמין, די, אני לא יכולה, אתה שוב פעם גזען. לא מתאים, לא מתאים. לא בא לי. בבא, אני משתעל מה הוא? נו, טייב, הוא הנה הוא הדוקטור. נו, זה טיזי, בכנף. בכיפה, חלס נק. תגידו, יש מצב להישאר אצלכם עוד לילה? בטח. איך היה בכנס? מה, היה משהו מיוחד בכנס? לא, הלכתי לכנס בסוף. היה לי משהו. הבניין מוכר, כולם להישאר בבתים. המחבלת נוטרלה, אני חוזר, המחבלת נוטרלה. חשבתם שזאת אני? לא, אנחנו אוהבים חומוס. לא, זה. אנחנו באמת שאוהבים. לבנה ושלום עכשיו, ממש. כל הדברים. ירון ויעל הפרו את האמון הבסיסי בין אורח ומארח. ממש תקעו לה סכין בגב. הכי לא אשמתנו. טוב. אז מה? שקס. יאללה. ספות זרות.